הפרטה של רכבת זאת אחת ההפרטות הרעות ביותר שיכולות להיות. אם יש ויכוח על ההפרטה, אפשר לומר בוודאות שהפרטות רכבת ומסילות רכבת ברחבי העולם הוכחו תמיד תמיד ככישלון. כשהופרטה הרכבת בבריטניה, הממשלה נאלצה להלאים את הפסים בחזרה, כיוון שברגע שחברה כלכלית, עסקית, לוקחת לידיה תשתית לאומית בסדר גודל כזה, המניע שלה מתחיל להיות רק מניע של רווח. לא מניע לאומי, לא לטובת החברה, ואז יש הפקרה והזנחה של התשתיות. רכבת זו תשתית ראשונה במעלה למדינה, והיא צריכה להיות באחריות המדינה ובבעלותה. מיקור החוץ של הרכבת, ההפרטה שלה, פוגע גם בכם העובדים ומייצר... ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! משקים את הציבור! והדבר החמור יותר, הוא מייצר כמות אדירה של זן חדש של עובדים שלצערנו הולך וגדל, והוא עובדי קבלן. זה לוותר, חבר'ה, תנו לי להעביר את המסר שלי, הכל יהיה בסדר. סליחה, סליחה, תוקחים עליך. זה... רק ראש ממשלה הבא, כולה! ראש ממשלה הבא! הדבר הזה מייצר, מגדיל ומייצר קבוצה גדולה של עובדי קבלן מנוצלים, וגם פוגע בעובדים בני מעמד הביניים שמשתכרים בכבוד. יש המון הטעיה והמון שקרים סביב המאבק שלכם. ובמידה רבה שר התחבורה מנצל, אני אומרת את זה בצער, את חוסר הפופולריות של המאבק הזה, את חוסר הפופולריות של המאבק הזה, כדי לבצע מהלכים שהם פוגעים במדינה בסופו של יום. וגם אם עכשיו לצערי, יש חלקים גדולים של הציבור, שאולי מוחאים כפיים לשר התחבורה, בסופו של דבר, הפרטת הרכבת תפגע בהם, היא תפגע בציבור. אני ראיתי סקרים שעשתה מגמה ירוקה ביחס לסביעות רצון מהעובדים ברכבת. אתם לא תאמינו, אבל הנוסעים סימנו שהם סביעי רצון מהשירות שנותנים להם עובדי הרכבת. ועשתה מגמה ירוקה, ארגון שאין לו אינטרסים והוא בעד איכות סביבה. אתם יודעים, אני מאוד גאה להיות באופוזיציה ולהיות יו"ר מפלגה שיושבת באופוזיציה, כיוון שאני לא מזדהה עם הדרך הכלכלית של ראש הממשלה בנימין נתניהו, אבל אני רוצה להודות שבמקרה הזה אני מצטערת שאנחנו לא יושבים בממשלה. כאילו זה היה תלוי בנו. רכבת ישראל הייתה מקבלת תקציבים נכבדים ביותר לטובת כלל הציבור. נכון, שלי! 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 ונשארת בבעלותה של המדינה. זה מאבק לא פשוט, זה מאבק קשה, אני מודה. ידיהם של חברי הכנסת במקרה הזה כבולות, כי זאת החלטת ממשלה ויש לה רוב קואליציוני. אני מבטיחה לעשות כל שביכולתי כדי שהפרטת הרכבת תיפסק. תקבלו שבוע! תקבלו עמל בעזרת השם! מאוד מאוד מסוכן. חברים, בהצלחה במאבק.